וואי. לא, אני לא מאמינה שבשביל זה קראת לנו שוקי. אוי, די, חלי, תנפנפו. תחשבו שזה ספינינג רק עם הידיים. די, נו, שוקי, עבוד לי כבר הידיים. אבל בסדר. אם אני עכשיו מתמוטט, הכל מתמוטט. וואי, וואי, מסכנה נינת. מה קרה? ראיינים פה את חורף דיין, אז הוא רושם, בלעדיי נינת יכולה כבר עכשיו להרוס ולחזור לקריית גת. מה? זה חצוף, שיחזרו לקריית גת. אבל הוא לא מקריית גת. אז שיחזור לדיר אל בעלך, מעניין אותי באמת. תראי מה זה גברים שמש. היא זרקה אותו, עכשיו הוא מלכלך עליה, ממש בוגר. רגע, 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 לא מעניין אותי עכשיו בוגר שמוגר. שהיא לא תראה את זה רק אחרי החזרה, הבנתם? בוקר טוב. איזה בוקר טוב בראש שלך, אני מעולפת, בוקר טוב. מה את מעולפת? מה אתה כל כך היסטרי, לא כזה חם? מזיע בביצים, שושף פצעים! תודה ששיתפת אותנו, שמוליק.